לא להיות בגדר של שרירות ליבי. עושה מה בא לי, עזוב אותי. אין לי אדונים, אין מי יגיד לי, מי אומר לו מה תעשה ואין מי אומר לו מה תפעל. כוח התשובה הוא גדול ונורא. כוח התשובה הוא גדול ונורא, תדעו לכם, אחים יקרים. והקדוש ברוך הוא פותח יד בתשובה לקבל פושעים וחטאים. וגם מי שהיה בגדר שלא יובה השם סלוח לו. מתי עד לא יבוא השם סלוח לו? שהוא ממשיך בדרך הזאת. אבל תארו לעצמכם אחד שכל הזמן אמר שרירות ליבי, שרירות ליבי, שרירות ליבי. והיום בא, ישב בשיעור, אמר וואלה, הוא צודק, כמה זה נכון. והוא עושה תשובה, השם קופץ עליו בחיבוק יותר מכל אחד אחר. סוף סוף, הוא חזר הביתה. הבן שלי חזר הביתה! הבן שלי חזר הביתה לאבא! הקדוש ברוך הוא מחכה! מצפה! איזה אבא? ראיתם פעם אבא שלא מצפה שאבא של בן שלו יחזור הביתה? אתם שמעתם על, זוכרים את גלעד שליט? גלעד שליט חזר הביתה אחרי כמה? 17 שנה? משהו כזה? כמה? איך קראו לו? לא? 5-6 שנים? עכשיו תארו לעצמכם, אני שואל אתכם, אבא שלכם, אבא שלו חיכה לו? וואו! כולה 5 שנים. כולה אני אומר, אה? וואו. רון ארד? מי יודע מה נעשה איתו? לא יודעים אם הוא חי בכלל. איזה ציפייה של ההורים שלו לראות אותו אפילו חס ושלום שהביאו רק את הארון אפילו. לדעת מה קורה? יש אנשים שהקדוש ברוך הוא מחכה להם כבר 40 שנה, 50 שנה, 60 שנה, 70 שנה. תשב האנוש עד דקה. מה זה עד דקה? השם יושב ומצפה לו עד דכדוכה של נפש. יעני הוא בבית חולים עכשיו, זה עושה טודוד. טודוד.